שלום, אנחנו נפגשים לפתור תרגיל לבקשת אחת התלמידות שלומדות עם האתר ולא הבינה את תרגיל מספר 36 מתוך מאגר הבגרות בסטטיסטיקה שאלון 801, נציג את הפתרון. לפניכם טבלה המתארת את מספר העולים לארץ בחודשיים הראשונים של שנת 2009, לפי יבשת מוצאם. אנחנו צריכים להשלים את הטבלה. אז קודם כל, הסך הכל, כמובן צריך לסכם את הסך הכל, לסכם את כל המספרים הללו, ואנחנו מקבלים שזה 1415. עכשיו, אחוז מסך העולים, זאת אומרת, אם אנחנו רוצים לדעת כמה עולי אסיה מתוך סך הכל, מתוך ה-1400 באחוזים, אנחנו עושים 189, לחלק לסך הכל, וכפול 100. ככה אנחנו עושים לגבי כל אחד מהיבשות. אז פה אנחנו מקבלים 13.4%, באפריקה 2.5%, אירופה 55%, אמריקה 27.3% ואוקראינה 1.8%. אוקיי? הכמות שעולים לחלק לסך הכל כפול 100, כי רצו את זה באחוזים. מה ההסתברות לבחור באופן אקראי שם מרשימת העולים בחודשים הנ"ל ולמצוא כי העולה הוא מאמריקה? כלומר, אנחנו לוקחים את כמה אנשים עלו מאמריקה לחלק לסך הכל. כלומר, 386 לחלק לסך הכל העולים, אבל פה לא רצו את זה באחוזים, אז אנחנו משאירים את זה בצורה הזאת, ואנחנו מקבלים שזה 0.272. והשאלה השנייה, מה ההסתברות לבחור באופן אקראי שם מרשימת העולים ולמצוא כי אינו באירופה? כלומר, אינו באירופה זה הכל חוץ מהמספר הזה. זאת אומרת, 1415 פחות 779, זה יוצא 636. זאת אומרת, 636 אנשים אינם מאירופה. ואז ניקח 636, לחלק לסך הכל, ונקבל שזה 0.449. זהו, עד כאן התרגיל הקצר הזה. אז אם גם אתם נתקלתם באיזשהו תרגיל, או שאתם לא מבינים נושא מסוים, כנסו באתר, בתפריט הראשי לשיעור פרטי, שם תקבלו את כל הפרטים, איך אתם יכולים לשלוח אלינו בוואטסאפ את צילום התרגיל, או להזמין שיעור פרטי בנושא שאתם לא מבינים, ואנחנו כבר נסביר לכם ונתאם מתי תקבלו את השיעור הזה דרך האינטרנט. כל הפרטים באתר תחת שיעור פרטי. מאחלים לכם המון בהצלחה, להתראות.